خلصون. איך אתה לא מתבייש? חברים, חברים, רגע, שנייה, שנייה. חברים, שנייה רגע. בוקר טוב לכל השכנים. פה גר דנה אהרונסון. דנה אהרונסון, לפני חודשיים, שבר שמשה של אמא ושלושה ילדים בבגין בירושלים. על איזה דמוקרטיה אתה מדבר? על איזה ליברליזם אתה מדבר, דנה אהרונסון? אתה לא מתבייש לפגוע באמא ושלושה ילדים? אין לך בושה? אתה צריך לעמוד לדין. היית צריך להיכנס לכלא שנייה אחרי. תתבייש לך. אתה צריך להיכנס לכלא, ואנחנו נגיע לפה עד שתיכנס לכלא, עד שיעמידו אותך לדין. והחברים שלך בפרקליטות, החברים שלך בפרקליטות לא יעזרו לך, כי אנחנו נגיע לפה. אנחנו נגיע לפה כי אנחנו רוצים צדק. אנחנו רוצים צדק. צדק לאימא ולפרקליטות. אנחנו לא נקבל את זה. אם דמוקרטיה
דמוקרטיה אז דמוקרטיה עד הסוף. אם חופש ביטוי אז חופש ביטוי עד הסוף. אין מחאה אפקטיבית בלי הפרעה לסדר הציבורי. אין מחאה אפקטיבית בלי הפרעה לסדר הציבורי. אין מחאה אפקטיבית בלי הפרעה לסדר הציבורי. אני
רגע, אני רוצה להגיד משהו. יכול מאוד להיות שהשכנים פה הזמינו משטרה, ועד רבה ועד רבה, אנחנו מחכים שתבוא המשטרה כדי לשאול את משטרת ישראל מה קורה עם אותו דן אהרונסון שנהג באלימות. שתבוא לפה המשטרה ואנחנו נשאל אותם מה קורה עם בן אדם שמגיע ומנפץ שמשות של רכבים עם ילדים בפנים, ויכול להגיע מצב שהילדים יפגעו. אנחנו נבוא, וכשתבוא המשטרה אנחנו נשאל אותם. אז אדרבה ואדרבה, שתבוא לפה המשטרה ונשאל אותם מה עושים לבן אדם שנוהג באלימות ומנפץ שמשות של רכבים. Right now.
עליו, הוא שבר את השמשה! אתה לא מתבייש! תלך עכשיו לבקש מהם סליחה! תלך עכשיו ותתנצל! אין לך בושה! אנחנו נגיע לפה! בזה שאתה לא נמצא בבית הכלא עכשיו! זה בושה של המשטרה! זה בושה של הפרקליטות! זה בושה של המשטרה! זה בושה של הפרקליטות! No!
ואם אתם פה קרובים, תגיעו, אנחנו פה בתל אביב, ליד רחוב אבן גבירול, פינת רחוב הבשן, תגיעו לפה כמה שיותר, אתם חייבים. אנחנו דורשים צדק לאימא ולשלושה ילדים. זה מה שאנחנו צריכים. אנחנו צריכים צדק. הבן אדם הזה היה צריך להיות כבר בכלא מזמן, עד תום ההליכים. מה שאתם יכולים לבוא ולעשות, אתם יכולים לבוא ולשתף את הלייב הזה. אתם צריכים לבוא ולשתף את זה, שזה יגיע לכמה שיותר. כי בתקשורת אתם לא תראו את זה. יאללה חברים, אני סומך עליכם.
לעצור את דן אהרונסון, אולי. יאללה. אולי, מעולה, הגיע המשטרה, זה נהדר. המשטרה באה, אולי הם באו לעצור את הבריון העלים שניפץ שמשה של רכב. אז הם מפיינים שהגיע המשטרה, בואו תכף נראה אם הם יעצרו את הבריון העלים שניפץ שמשה של רכב עם ילדים בפנים. זה מעולה. הסיפור אז ניסו להגיד, הוא מדובר באדם נורמטיבי, והשאלה למה הפרקליטות הסתירה את זה. תקשיב, אמרו לי שהוא הנכד של אחד מהם, אתה רוצה? הוא נכד של שופט. שכנים יקרים, דמוקרטיה זה לא פעם כן, פעם לא. דמוקרטיה זה לא רק שמתחשק לכם, דמוקרטיה זה חופש ביטוי לכולם. זה חופש ביטוי למי שמסכים איתכם ולמי שלא מסכים איתכם. אבל אנחנו מקווים שלפחות אתם מסכימים איתנו בדבר אחד, שאין מקום לבריונים אלימים, אין מקום לאנשים שמשתמשים באלימות. תחשבו על המשפחות שלכם, על הנשים שלכם, על הילדים שלכם, אם מישהו היה בא ומנפץ את השמשה של הרכב, פוגע לכם לא רק ברכוש. דן הפחדן! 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 די ככה! לא היה עדיף, תחיל עליי, זה צריך לך. אם זה גם במצע, אם זה גם במצע, לא שטראוס. הגענו למחות נגד אלימות. כל מי שמתנגד לאלימות צריך להתפרס בינינו הבוקר הזה, כי אלימות היא פרסום יסוד הדמוקרטיה. אז אנחנו מתנגדים לאלימות. מה, מתן אשר, אין לך איזה ספיץ היום בבוקר? עם רכב עם ילדים, מקומו במעצר, מקומו בכלא, לא כאן. אנרכיסטים צריך להיות בפנים. אנרכיסט אלים! אחרי המעשה, מאוד מהר היו כמה אנשים שזיהו את שחיית חמדה הזאת, את אלם החמודות, את מלח הארץ, אולי זבל שבזבלים של מדינת ישראל, כן? אבל הם טענו שזה מלח הארץ. מה פתאום? זה לא הוא, הם אמרו, מה פתאום? אנחנו מכירים אותו, אתה חתיכת זבל! אתה זבל, זה מה שאתה, אתה לא מלח הארץ, אתה זבל שבזבלים!
הייתי מתבייש! מה הקשר? אין לי שם את נושא ילדים, לבין הרפורמה היא חניכת דמיל! מה הקשר? מה, ראית אישה דתייה? ראית אישה דתייה? נקלטת חניכת פסיכופת! אתה צריך ללכת לשפוט, זה חולה נפש! אדם משוגע! אדם משוגע! הרבתם פה מחאה! תגיד עוד פעם, אני אוהב! תתבייש לך! איפה ראשי המחאה שיבנו אותך? איפה ראשי המחאה? איפה? וזה קודם כל יפה! איפה ראשי שדברים על דמוקרטיה? שימנו אותך! שיוכלו אותך! שיעשו לך שם לי, וזה נושא בגלל שוטרים, נכון? מאוד מאוד נכון! כי זה שוטר עצמי כזה מפעיל לי! מה הקשר לדמוקרטיה שאתם פרקים? תעשו שם לי גרפיות את הזאת! לשבור שלושה שבילה ושלושה ילדים. איזה מעשה שפל של בן אדם שעדיין לא נמצא בכלא. הפרקשות והמשטרה. אתה מלך הארץ, אתה שם על הארץ. אתה התחתית של הביוב, אתה הסוף של הקולה. תתבייש לך. איזה אפס מאופס אתה. כל אחד פה חשובה לדמוקרטיה, ואף אחד לא חשב מעולם להרים יד. מעולם אף אחד לא חשב פה להרים יד. לנפץ משות, מה זה הדבר הזה? איך אתה חושב שאתה חי? מה אתה, משמרות המהפכה? די לאלימות! חתיכת פריבילג חצוף! חשבת שיהיה לך הגנה שלא יפרסמו את השם שלך! קוראים לך דן אהרונסון ואתה גר בתל אביב! כולם יודעים מה היה קורה אם זה המפגין באשדוד! אפילו אם זה היה... מה היה קורה? מה היה קורה אם זה המפגין באשדוד? אבל אתה גר בתל אביב ואתה נהנה מפריבילגיה, תתבייש לך! כל השכנים שלך צריכים להוקיע אותך! כמו שאתם עושים לחברי כנסת, שאתם מדביקים להם שלטים על הבתים ואומרים לא רצויים כאן. הוא לא רצוי כאן, אתה לא רצוי, אתה רצוי בכלא. שם אתה צריך להיות. אתה לא רצוי בין אנשים נורמטיביים. אתה פסיכופת. מי עושה דבר כזה? מי? איזה אדם שפוי עושה מעשה כזה? איזה אדם שפוי בא מנפץ משה? וכל הרוח הזה, אחרי זה היא באה שואלת אותך, אתה אומר לא עשיתי כלום. שואלים שם את החברים שלך, הם אומרים הוא לא עשה כלום. מלח הארץ! זבל שבזבלים! זבל! זבל! תינופת! די לאלימות! די לאלימות! די לאלימות! די לאלימות! די לאלימות! די לאלימות! זבל מקובל! זבל! זבל גדול! זבל גדול! כי אנחנו יודעים איתו מה קורה עם חס וחלילה! ואתם קראתם לו מלח הארץ! רק זבל זה טבל! מי שתקף ילדים הוא זבל אין אדם אחר! הייתי אומרת זה משהו! פושע! אלימות זה מעשה של זבלים! הוא זבל כי הוא אלים! זבל! לא מלח הארץ! זבל! מה אתה בא תוקף פה רכב עם אישה וילדים? מה אתה בא ותוקף רכב עם אישה וילדים? איך אתה לא מתבייש? Thank you.
לעבודה. דמוקרטיה זה לא כשמתחשק לנו, דמוקרטיה זה לשמוע את כל הדעות, את כל העמדות, ובעיקר דמוקרטיה זה להתנגד לאלימות, וכל מי שמתנגד לאלימות צריך להצטרף אלינו עכשיו. זו דמוקרטיה אמיתית, בואו נלמד אתכם. ומי שמנפץ חמשות של רכבים, מי שתוקף רכבים ועשוי חלילה לפגוע בילדים שנמצאים בפנים, זו לא דמוקרטיה. שמצדיקים את המעשה הזה, זה בושה וחרפה. אתה מבין? אתה לא לבד. יש עוד אנרכיסטים שנוהגים באלימות. אין לכם בושה. אתם לא רוצים דמוקרטיה. אתם רוצים דיקטטורה. והתעמולה הסובייטית שלכם לא תעבור. התעמולה הסובייטית שלכם לא תעבור. אתה לא מבין? זה לא משנה. בדמוקרטיה, גם אם תצליחו עכשיו, שלא תהיה רפורמה. עוד 5 ו-10 ו-15 ו-20 שנה אתם לא תפסידו, אתם תופסו, אתם תופסו. אז אני מציע לכם כבר מעכשיו לבוא בגישה טובה, לבוא בדרכי שלום, לבוא באחדות. עוד 20 שנה מה? ילד וחצי בתל אביב, 10 ילדים בבני ברק. אני גר בגוש עציון, 8-10 ילדים. מה תעשה בדמוגרפיה? מי יהיה טייס עוד 10 שנים? הרי הילדים שלך מסרבים פקודה! הרי הילדים שלך מסרבים פקודה! תתבייש לך! די לאלימות! שגר בתל אביב וקוראים לך אהרונסון, התקשורת החביאה את השם שלך.
למה הכבירו את השם שלך? למה צריך רק את מהלך אסון? שבועות אחרי! למה השכנים שלך לא מדביקים מדבקות על הבית שלך? למה לא מדביקים מדבקות על הדלת שלך? למה? למה? הם חברים שלך, אתם גאים במה שהוא עשה? אתם לא מוכנים על הילדים שלכם? אתם לא מבינים? שלום שאותה איתך, ומחר זה יהיה אתם. מי שמתנהל באלימות היום ובחוסר סובלנות, תעשה את הבדם בהמשך, כלפי מי שלא מסכים איתו. ובמקום להוקיע אותו, לפרסם את השם שלו יום אחרי, הפרקליטות שמרה עליו. למה היא שמרה עליו? אנחנו דורשים לדעת את זה. מה עשית בחיים שלך, חתיכת סמרטוט, שמגיע לך כזאת הגנה? למה עשו צנזורה על השם שלך? כי הוא אנשים אחרים. אתה בחיר במוסד? מה קרה? איזה מעשה מכוער עשית? שמעת את הילדים צועקים, צועקים? אם אנחנו לא רוצים לאבד אותך. אנחנו לא רוצים לאבד אותך. ומה אתה עשית? ריפצת את השמשה והחברים האלופים שלך, חסרי החיים, אומרים שם לאמא. אומרים, לא, לא, זה לא אני, זה לא אני. ומחייכים וצוחקים. על מה צחקתם? על מה חייכתם? גרמתם נזק נפשי לעשרות שנים למשפחה הזאת. הילדים! למה היא צריכה להתחבא? למה היא שבועות ארוכים להתחבא? היא מפחדת ממך! ואתה בן יושב בבית, כמו כלום! שמאלני. כי הלכת ועודדת. על הבוקר הכלב השמאלני מובח. ומי מה שעודדת במעשה בכלל? זה לא פותר אותך מעונש. וצריך להיות פה עונש חמור על מה שעשית. והמחאה צריכה להוקיע אותך. שתפו, שתפו את השידור, שתפו חברים. תעשו מיצג עבודה. עשו שיתופים. עדן אהרונסון, האיש שעושה סלקציה, כשהוא רואה אישה עם חזות יהודית ודתית, מה הוא עושה? מנפץ את השמשה. מזל שהיא יצרה, אחרת בטח גם היית תוקף אותה. זבל מדובל, אתה לא מלח הארץ, איך החברים שלך נחלצו להגנתך ושיקרו בטוויטר וכתבו לא, זה לא הוא. הוא מלח הארץ, איזה מלח הארץ, חומץ! אדוני הארץ, הם חושבים שהם אדוני הארץ, הם יכולים לנהוג באלימות. הבלו של הארץ הזאת. לא ולא. איך קראתי השבוע, שזה מבקר טלוויזיה אומר, תושבי אשדוד הגיעו לתיאטרון הקאמרי כדי לספוג קצת תרבות בתל אביב? איזה תרבות הם ספגו? שאתם מסתירים ככה אנכית? תשימו פה שלט בכניסה! איפה השלטים די לאלימות? איפה השלטים חופשי בארצנו? בכניסה לבניין שבו גר הבנים, חילה, חילה סבל מטובל. בפעם הבאה הוא יתקוף גם אתכם, כי הוא נהנה מהגנה משפטית ומהגנה ציבורית של גורמי האכיפה. עם כל שהכניסו אותו לכלא יום אחרי. עד יומך האחרון, הבידאו הזה צריך לרדוף אותך, בסיוטים שלך, מה שאתה עשית זה אלימות. מעשה של איום, מעשה של סלקציה, שזכור לנו מהמקורות החשוכים ביותר, אנשים שעומדים בכבישים. חברים, תעשו שיתופים, תעשו שיתופים. שמעת את הילדים, לא עשית כלום, המשכת. אולי אפשר ברמקו שלך, ממה? אני אביא אותו. שלי. חברים. יש לי רמקול באוטו, הנה הוא פה. תביא רמקול, תביא רמקול. אנחנו חיסטלים, להיות בפנים. במקום שתצא ותגנה את המעשה שלך.
לא לריב במגפון. היום ונורא מה שעשית. וגם אחר כך, כשנקראת לחקירה, מה עשית? יצאת, שחררו לך משום מה. במקום שתבוא מיוזמתך למשטרה, במקום שתצא לתקשורת, ותודה, ותתנצל, ותלך להורים המסכנים האלה ולילדים האלה, ותאמר שאתה הולך לממן את הטיפולים הפסיכולוגיים בטיפולים פרטיים לילדים האלה. הילדים האלה זקוקים לטיפולים פסיכולוגיים כתוצאה מהמעשה השפל שאתה עשית. בוז לך ובוז לחברים שלך שנותנים לך גיבוי. ואוי לה למערכת משפט ששחררה אותך. בוז! כל הכבוד לך. בין אם הימין יכולה להזדהות עם הקריאה הברורה, אדם שתוקף רכב עם אישה וילדים לא יכול להישאר חופשי, לא יכול להישאר חופשי. והיינו אומרים אותו דבר גם אם היה מפגין ימני, אתה לא יכול להסתובב חופשי, אתה צריך לשבת בכלא. זאת הדרישה שלנו ממשטרת ישראל ומהפרקליטות שהוסיפו חטא על פשע. תחנות הצדק תוכנות לאט מאוד שמדובר באנרכיסטים, בושה וחרפה. איפה, להפעיל? תסים. מההתחלה להפעיל? כן, כן. מוצרים אותי פה באמצע הכביש. תגביר. זה דיקטטורה. תגביר. זה גבוה, מה אתה... לא גבוה. מתן. אתה לא מבין עוד הרמות. זה הווליום, אתה פרלת. זה הווליום. רגע, עוד לא שומעים, זה הילד דבר, רגע, עוד לא שומעים. יאללה, תשימו. הנה, הנה. מי עשה את זה? מי שעשה את זה, ישלם על זה. עוד פעם, עוד פעם. בלופ עכשיו, אחי, 10 דקות. דן! דן! תשמע איך זה נשמע, תראה! תחלוב על זה בלילה, חטיפת חילה! מי עשה את זה? מי שעשה את זה ישלם על זה? אין שום בעיה. אין בעיה. את ראית את זה? לא ראית שהם שברו לי את האוטו. אין בעיה. אתה שמעת, דן אהרונסון? האמא אמרה שאתה משלם על זה, ואתה משלם על זה. זה רק חלק מהתהליך. זה דיקטטורה. אה, אני לא מאמין. אם הם ספרו את הצבצה! אמא! מי עשה את זה? מי שעשה את זה ישלם על זה. ואתה תשלם! עם 3 ילדים ברכב. אין בעיה, אני עם 3 ילדים ברכב, תראו מה הם עושים, זה דמוקרטיה. זה דמוקרטיה. זה דיקטטורה. זה דיקטטורה. 3 ילדים ברכב, בבקשה. והם עוצרים אותי פה באמצע הכביש. זה דיקטטורה. וואי, אני לא מאמין. אם הם ספרו את הצבצה! אימו! מי עשה את זה? מי שעשה את זה ישלם על זה. מי עשה את זה? אין שום בעיה. אין בעיה. את ראית את זה? אימא, הם שברו את השמשה. הם שברו את השמשה. אמא, הם שברו את השמשה. אדומך האחרון, תתחרט על הרגע הזה.
אף מקום עבודה לא יעסיק אותך. שברת את השמשה שלה, שברת את השמשה של כולנו. להוקיע אותך מהחיים הציבוריים. תרד מהארץ, חתיכת זבל. זבל! תרד מהארץ! אין לך מקום פה! אין לך מקום פה! גם הזכולה שלך תעיף אותך מפה! לא רוצים אותך פה! לא רוצים אותך פה! שב בכלב אחרי זה תרד מהארץ! חתיכת זבל! יאללה, שיהיה פה סגור, אוהבים אותך מאוד. דן, יא פחדן!